שלום לכולם, שבוע טוב. אנחנו פרשת שמיני. כאשר פרשת שמיני מגיעה הפעם אחרי פורים, ובואו נראה איך זה הכל מתקשר. פרשת שמיני נמצאת בספר ויקרא, פרק ט' פסוק א', ויהי ביום השמיני, קרא משה לאהרון ובניו וזקני ישראל. מה קורה ביום השמיני? מה פתאום, מה היה ביום הראשון, השני, השלישי, הרביעי? לא אומרים לנו. אבל אמרו לנו את זה קודם, זה נקרא הימים האלה. היו הימים שבהם משה מנסה להקים את המשכן, ומה שנקרא היה ניסוי על יבש במשך שבוע, ביום השמיני, א' בניסן, הכל מתחבר. אוקיי. עכשיו, שוב, הרקע להזכיר לכולם, אנחנו בספר ויקרא, זו הפרשה השלישית. מה זה אומר הפרשה השלישית של ויקרא? אמרנו, בקיצור, מתחילה שנה חדשה מבחינת הזוהר, כל שנה זה גלגול. לכל אחד מאיתנו זה הזדמנויות מחודשות להגיע לשיא של הפוטנציאל של כל אחד ואחד מאיתנו. כלומר, תרכב על הגל הזה ותשיג את המקסימום. אז בספר בראשית, שהשנה מתחילה מבראשית, אתה מתחיל מבראשית, אתה לומד ללכת ימין, שמאל ולאזן, אברהם, יצחק, יעקב, אמרנו חסד, גבורה, תפארת, ויוסף, ההוצאה לפועל בעולם הזה. אלו הם הדברים שהאדם חייב ללמוד אותם מחדש כל שנה, מכיוון שעל זה הכל בנוי. אחרי שהתוכנות העיקריות נבנו, אז עכשיו אתה יוצא למלחמת החירות שלך, ולכל אחד יש את המצרים הפרטי שלו, שממנה הוא צריך לצאת מעבדות לחירות, עד שאתה מגיע לסוף ספר שמות, פרשת פקודי, אתה לומד לקחת פיקוד. על עצמך, על החיים שלך, לא להתלונן, לא להיות מסכן, להבין שיש לך את העבודה להפקיד את האור בכל מה שאתה עושה. אחרי שהבנת את זה, אתה חייב צריך קריאת כיוון, כי יש לך כבר את האונייה, לאן מפליגים. וזה ספר ויקרא. ויקרא אליו, הנה זאת הקריאת כיוון של כל אחד. אלא מה? אנחנו יודעים טוב מאוד שקריאת הכיוון יכולה לעבור מבורא העולם בצורה הכי מדהימה, אבל אם לבן אדם יש מלא רעש, הוא לא ישמע את הקריאה. ולכן כל ספר ויקרא עוסק בהיטהרות והתקדשות ומדויקות והתנקות. לכן עושים ניקיונות של פסח עד פסח, ומפסח אתה עושה ניקיון והיטהרות של ספירת העומר, ושאתה מסיים את ספירת העומר, אתה מסיים את ספר ויקרא. אז התקופה הזאת, של ספר ויקרא, זה התקופה שבה אנחנו מחדדים את הניקיון הפנימי, כדי שנוכל לקבל את המסר של מה, מי, איפה, כי זה העיקר. אז זה בעצם החלק הזה של המציאות. ועכשיו, בואו ניכנס לעניין של היום, של ביום, ביום השמיני, כאשר אמרנו שפרשת ויקרא, העיקר של המוטו היה העניין של הקרבת הקורבנות, והזוהר אומר, יש לך במילה קורבן שתי אפשרויות. אם לא לקחת על עצמך את הפיקוד ואת האחריות, אז עכשיו אתה קורבן, אתה מסכן, אתה מקריב, כמה שהקרבתי, כמה שנתתי, וכבר בטון אתה מבין שאתה לא לוקח אחריות, ואתה לא באמת מאמין שהכל ביקום מחובר. אתה מאמין שנתת אז היה לשווא, ומי שלזה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, וכן הלאה וכן, אתה כבר נכנס לתוך הזיבור הזה. מכאן כבר יש לך את ההצדקה להיות בכלל מה שנקרא אופליין. אתה לא מחובר לרשת, ואם אתה מחובר לרשת, זה לא הרשת שמומלץ להיות מחובר אליה. זה רשת האפלה, ואתה ממש לא רוצה להיות מחובר לרשת הזאת. פרשה שעברה, פרשת צו, אמרנו, אין צו אלא עבודה זרה, ששם הזוהר אומר שאהרון ובניו, שזה החסד, קיבלו את הזכות ואת הכוח לשרוף את העבודה זרה על ידי ההתלהבות והדבקות של עבודת הקודש. לאן מגיעה עבודת הקודש? שואל הזוהר. רבי אלעזר שואל את אביו רבי שמעון בפרשת צו, עד האינסוף. עד האינסוף. כל העבודה הרוחנית של האדם, כל אדם, לא משנה איפה הוא נמצא, אם הוא כהן או לוי ישראל, מפשוטי העם או מגדוליו, כל אחד מתחבר לאינסוף ממקום אחר. מה הוא צריך בשביל זה?
התלהבות, דבקות במטרה, אמונה שלמה וכן הלאה, ואז על ידי הפעולה של הקורבן מלמטה, שמה זה קורבן? התקרבות. כשמתקרבות האותיות של השם, שאתה גורם את ההתקרבות של העולמות ולהתחבר לאחד, שהכל אחד, הכל אחד. זהו, כבר באחד, אין כבר הבדל בין זה לזה, בין זה לזה. אתה מתחבר לאותה אחדות של היקום, ואז האינסוף מתגלה בחיים שלך. איך? מה זה חשוב? כשהאינסוף מתגלה, אתה לא צריך כל כך את ההיגיון. וזה מוביל אותנו פרשת שמיני. מה זה ויהי ביום השמיני? קודם כל שמיני זה אומר מחוץ לקופסה. זה המהר"ל מפראג וכן הלאה. יש לנו כמה מימדים יש לקופסה, כמה צדדים? שבעה. יש את הצד הימני, הקיר הימני, את הקיר השמאלי, את הקיר הקדמי, הקיר האחורי, יש את התקרה, יש את הרצפה, ואם אתה לא מאמין שאתה בקופסה, אין קופסה. אז אתה זה שמחזיק, זה השביעי, אתה מחזיק את הקופסה. היא קיימת אך ורק בזה שאתה מאמין בה. אז איזה עוד כיוון יש? הכיוון השמיני זה הכיוון של מחוץ לקופסה. זה הכיוון של הבלי חשבונות, זה הכיוון של האהבה וההתלהבות והעשייה וכן הלאה. ומכיוון שהכיוון הזה לא שייך לשום היגיון, גם מסופר שבמלאכת המשכן, איך הייתה מלאכת המשכן? בורא עולם נתן הוראה מדויקת מה לבנות למשכן. בנו את כל החלקים. מה הייתה הבעיה? שהרכיבו את זה, כמו באיקאה, הרכיבו את כל החלקים, ביום הראשון לא התחברו. אם בן אדם יש לו, הוא מקבל מאיקאה איזה ארגז, אם הוא לוקח את כל ה... וזה לא מתחבר, אתה מחזיר את זה. אבל זה הוראות של הבורא. מה משה אומר? כנראה שלא באנו מהמקום הנכון, כי קרוב לוודאי שאולי בתוך הקופסה זה לא מתחבר, אבל צריך להיות מחוץ לקופסה כדי שזה יתחבר. ביום הראשון, ביום השני לא מתחבר, ביום השלישי לא מתחבר, ביום וכן הלאה, רק ביום השמיני, שזה הצד, הכיוון השמיני. המימד השמיני, שזה א' בניסן, שנתיים פחות שבועיים יציאת מצרים, הכל מתחבר. פתאום החלקים מתחברים. זה לימוד אדיר, מכיוון שאנחנו יודעים שהחלק הגדול של ההתקדמות הקוונטית של המין האנושי נעשה על ידי אנשים שניסו לחבר את מה שלא מתחבר. שכולם החברים שלהם אמרו, זה לא יתחבר. זה בלתי אפשרי, זה לא יקרה בחיים, אין שום אפשרות שבעולם. נכון, לא בעולם הזה. אבל בעולם הבא, שזה המימד השמיני, כן יש אפשרות. ולכן שאדם מגיע ממקום של דבקות מושלמת, והתלהבות וחיבור והתקרבות, מה קורה? פתאום מה שלא, שבלתי אפשרי שיתחבר, מתחבר. מה שבלתי אפשרי שיתקדם, מתקדם. מי שלא יכול לעוף, אף. זה ויהי ביום השמיני. זה אותו מקום שכשאתה מתחבר אליו, הכל שווה. הכל היה שווה, גם זה שניסיתי ביום הראשון ולא הצליח, ביום השני לא. שבע ייפול צדיק, כי הוא יודע שמחכה לו היום השמיני. המימד השמיני הזה. זה המימד של הנס, לנוס ולהתנוסס. ואם אתה לא מאמין בניסים, בשביל מה אתה חי? תשמע, אתה בעצם בהמה אוכלת חציר. היא בחיים לא יודעת מה זה ליהנות, לא מלחמניות, לא מחלה של שבת, לא מלחם עם אולי זה וכזה, כל אחד והקואסונים, כל מיני דברים. זה במה שאוכלת חציר, מקסימום היא יכולה לענות מהחציר, היא לא, אין לה יכולת לענות מעבר לזה. מדוע? זה איפה שהיא נמצאת, כי היא נמצאת במקום שהיא לא יכולה לענות מעבר לזה. האדם נברא כדי לשבור את המחסום של שבעת הממדים ולדלג למחסום, למימד השמיני. ובלי זה, הוא יישאר שבוז, עייף, מותש, מרומה, קורבן. הוא, לא הוא יודע שמשהו חסר לו, וזה יציק לו כל החיים. למה? אבל מה הבעיה? הרי מה מלמדים אותך בבית ספר יסודי? ללכת בתלם בתוך הקופסה.
מה מלמדים אותך בבית ספר תיכון? אותו דבר. מה מלמדים אותך באוניברסיטה? עוד יותר גרוע. שם זה ממש אינדוקטרינציה אידיאולוגית. עם התלהבות עצומה על כלום. שלהאמין בכלום. שהכל זה, לכן, מהניסיון שלי באוניברסיטה, בתור תלמיד, רוב המורים זה פשוט אנשים מיובשים, קוראים לזה צנונים, מיובשים שאם אתה בא עם באיזה התלהבות, הם יחבו לך. יחבו לך את ההתלהבות. והיכולת של האנשים האלה, מה שנקרא אקדמיה, לרדוף את אלה שחושבים מחוץ לקופסה, בצורה של אינקוויזיציה מודרנית, ידועה היום. מה שעשו הממסד של הכימיה לשכטמן, שקיבל בסוף את הפרס נובל, אחרי עשרות שנים שפשוט כמעט הרגו אותו. רוב האנשים לא היו נכנסים לזה. לא היו נכנסים לזה. לא היו מעיזים להילחם נגד ממסד כזה. אבל מי שהזיז את העולם קדימה, זה גלילאו אף על פי כן נועה תנועה וקופרניקוס וכל אלה, שהלכו נגד הממסד. והממסד האינקוויזיציוני, אז האינקוויזיציה התגלגלו, והם עכשיו פרופסורים באקדמיה. שמנסים כל הזמן לעצור, להכיש את הדילוג לשלב הבא. כמו שהסיפור גם על מקס פלנק, אחד מאבותיה של תורת הגרעין המודרנית, שהלך, רצה ללמוד פיזיקה, והדוד שלו, שהיה פיזיקאי באוניברסיטה במינכן, אמר לו, אתה בחור כישרוני, מה פתאום תלמד פיזיקה? אין מה לגלות בפיזיקה, אנחנו יודעים הכל. זה בסוף המאה ה-19. אנחנו כבר יודעים הכל, אין יותר מה לגלות. איך תלמד איזה שפה עתיקה אולי, שם אתה יכול לעשות מזה פרסום. מזל שהוא לא הקשיב לדוד שלו. בטוח שגם בהמשך הדוד שלו דאג לשפוך עליו קיתונות של מים צוננים על כל מיני תגליות שהיו לו. ככה העולם עובד. אחרת זה היה, אם זה היה בקלות, זה היה שווה משהו. אוקיי. ואותם אלה שאומרים, חייתי את כל חיי ואף פעם לא היה לי אפילו אויב אחד, כנראה שלא עשית כלום. כי אם לא התרדת אף אחד, כנראה לא חידשת כלום, ולא הזזת כלום, ולא הנעת כלום, לכן לא הפרעת על אף אחד. אוקיי? ההמשך. אנחנו ויהי ביום השמיני, אנחנו בפסוק א', קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. פסוק ב', ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטא. תזכרו, אנחנו איזה 9 חודשים אחרי חטא העגל. העם עדיין, עם כל וסלחתי כדבריך וכן הלאה, אתה עדיין אומר, רגע, יכולנו להיות על הר סיני וכל. העגל זה כן לחפר על חטא העגל. ואחרי כן, קחו שעיר עיזים לחטאת, זה שעיר לעזאזל, זה שעיר לחטאת. הנה אנחנו מגיעים למקום שאפשר להחזיר את הכל למקום. לתקן את כל מה שהתקלקל. ואז ההמשך. פסוק ו' ויאמר משה, זה הדבר שציווה השם תעשו, וירא עליכם כבוד השם. איך אנחנו מפרשים את זה? אנחנו רואים שדי רש"י לא כל כך מביאים את ה... הוא אומר, כי היום השם נראה עליכם, בפסוק ד', להשרות שכינתו במעשה ידיכם. ומה ממשיך? לכך, רש"י ממשיך, קורבנות הללו באות חובה ליום הזה. בעצם מה הוא אומר פה? מה זה עניין ותשרי השכינה על מעשה ידיכם? פה הוא אומר, ויראה עליכם כבוד השם. באיזשהו מקום, אנחנו מבינים שהדת של ימי הביניים, מה היא אמרה? תרגיל בשיווק מדהים. לגדל קהל עצום של מאמינים, אני אתן לכם את השירות היום, אתם תקבלו את השירות אחרי הפטירה בגן עדן. את התשלום, כן. תקבלו אחרי הפטירה בגן עדן. כלומר, אם מישהו מתקשר עם בעיה בשירות לקוחות, אומר, לא, אתה אמור לקבל את המשלוח, רק אחרי הפטירה בגן עדן תקבל את המשלוח. אתה משלם, אל תדאג, אתה משלם, אנחנו מכינים לך את המוצר. שתמות, תלך.
יכול להיות רעיון יותר גאוני מזה? אה? רעיון גאוני, איזה המצאה, ללא תקדים, לייצר קהלים ענקיים במשך אלפי שנים, שמאמינים באמת שהם יקבלו את השכר בגן עדן. כלומר, אין שום בעיה עם אי סביעות רצון של הלקוחות. להפך, אתה אומר לו, חלק מהעניין שאתה מסכן ומרגיש קורבן ואין לך מזל וחיים שלך על הפנים, זה אתה תשלום. אתה תקבל בגן עדן. כמה שאתה סובל יותר, יותר מעולה. איזה רעיון גאוני. האמת, זה מחר. הרעיון הזה מחר אלפי שנים. תסתכלו, מי יעשה הכי הרבה כסף? כל הממסדים הדתיים עשו את הכי הרבה כסף באותה תקופה, נכון? גאוני, גאוני להביא כל כך הרבה אנשים להאמין גם בזה. גם ביהדות. יש ויכוח עד היום שכל העניין של קיום תורה ומצוות, את השכר אתה מקבל איפה? בעולם הבא. אל תחכה שיהיה לך שכר בעולם הזה. אתם מבינים עכשיו מאיפה זה מגיע? אם זה עבד לגויים, למה לא עבוד אצלנו? אז אתה מתלונן, מה אתה מתלונן? כמה שתתלונן, תקבל פחות בעולם הבא. אוקיי? מישהו חזר ובא מהעולם הבא ואמר, הלו, לא חיכה לי שום דבר שם. נדיר, נכון? ואם חזר והתלונן, ברור שהממסד היה מספיק חזק להשתיק את העניין. אוקיי? חזר ושיבח, גם לא. ואף אחד לא חזר ושיבח. כנראה כל כך טוב שם. לכן הוא לא חזר. פה אנחנו רואים פה ממש שבירה של הקונספט. ואומר משה, זה הדבר שציווה השם תעשו, ויראה עליכם כבוד השם. אתם תראו היום. לא אחרי שתמותו, היום. וואו. רגע, זה סותר את כל הקונספציה הזאת. שדורות על גבי דורות, בישיבות ובספרים של קודש וכולי, מטיפים. לא, אין. צדיק ורע לו. אם רע לך, כנראה שאתה צדיק. אל תדאג, בגן עדן תקבל את השכר שלך. אוקיי? והיום יום משה אל אהרון, פסוק זין. קרא אל המזבח, עשה את חטאתך וכולי, ויש פה הוראות מדויקות מה צריך לעשות. לחפר, לדייק, להתחבר, להתקשר וכן הלאה. ולמה צריך להביא לנו את כל הפירוט של מה הם עשו? הרי אנחנו לא אמורים לעשות את זה. אנחנו נענה על זה. ואז אהרון עושה את זה. פסוק כ"ב, וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם. וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים, פסוק כ"ג, ויבוא משה ואהרון. לא ויבואו, ויבוא. למה ויבואו? למה ויבוא ולא ויבואו? כאיש אחד. למה חשוב שזה יהיה כאיש אחד? יש כבר דיונים, הנה מי בנה את המשכן? מי פיקח על בניית המשכן? משה. ברגע שמשה גומר לסיים את בניית המשכן, מי נכנס לקודש הקודשים ביום כיפור? אהרון. אחר כך הבנים שלו, לא הבנים של משה. איפה הבנים של משה? לא מקבלים שום ג'וב בתוך העניין הזה. אפשר היה לחשוב שמשה, ריבונו שלם, אני בניתי את זה, והוא מקבל את כל התפקיד לדורי דורות. ויבוא משה ואהרון כאיש אחד, אין לו בליבו שום דבר. יש פה עניין של אחדות, יש פה עניין של שאתה מחובר אל האור. כל הסיפורים האלה הם חסרי משמעות. ויבוא משה ואהרון אל אוהל מועד, ויצאו ויברכו את העם, וירא כבוד השם אל כל העם. יש פה התגלות נבואית, כלומר הפרשה הזאת מדברת על כך, שכל המטרה, אנחנו רואים שלאורך כל העניין, גם מעמד הר סיני, ואחר כך פה, התיקון של מעמד, זה מסתיים במצב שיש פה התגלות, שהיא לא בדלת אמות של הלכה. יש פה התגלות. ותצא אש מלפני השם, ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, וירא כל עם, וירונו ויפלו על פניהם. מאוד פשוט. כל העם, כתוב כל העם, לא הצדיקים, לא אלה שלא וכו' וכו', אין פה, כל העם. נכון?
וירא כל העם. כולם עברו חוויה נבואית, שוב, שאמורה לתקן את חטא העגל, שקטע את החוויה של מעמד הר סיני. ויש פה חתירה לקראת המקום הזה, של ההתגלות. שוב, מדוע? מכיוון שהאדם נולד לכך, וזוהי זכותו המולדת, ואם האדם לא חווה איזשהו תהליך של התגלות רוחנית נבואית, הוא תמיד ירגיש שעבדו עליו. מה הבעיה? שבחברה שלנו, ההתניה היא כל הזמן, שאיפה איפה המילוי שלך בהישגיות המדידה? מכיתה א' אתה לומד את זה. ואז האינטליגנציה שלך מתפרקת, ואתה צריך לבנות אותה מחדש. שהכל מדיד, הכל בדיד, הכל, זה הכל מוגדר, וכל דבר שקשור להתגלות ויצירתיות, אתה נותן לו ריטלין כדי לעצור את הסיפור הזה, כי זה מפריע. מה אתה יצירתי? אתה צריך לשבת על הכיסא ולשנן מה שכתוב בספרי לימוד. ליצור משהו מחוץ לקופסה, האם זה מה שמערכת החינוך מלמדת את הילד ואת המבוגר באוניברסיטה? נדיר מאוד. קיים. כלומר, אני זכיתי, ראיתי ממש, היו לי כמה פרופסורים שכן עודדו את העניין. היו לי מורים בתיכון שכן עודדו את העניין. אבל הם היו היוצא מן הכלל. שהראו כמה הכלל מגוחך של השינון והשינון והחזרה והשינון. בכל אופן, שאנחנו מדברים על יצירתיות וסטארט-אפ וכו', זה כל הזמן לנסות את הבלתי אפשרי. לעשות את מה שאף אחד אחר לא עשה, ואף אחד לא יעז אפילו לחלום עליו. ומה קורה שאתה עושה את הבלתי אפשרי? בעיקר שאתה לא האמנת שזה אפשרי. איך אתה מרגיש? היה שווה. היה שווה. נכון? למה? כי לכך נבראנו. לכך נבראנו. אבל מדובר על עוד דבר. הרי סך הכל, מה אנחנו לומדים? כל הזמן התניה מוחלטת, שהנאות שקיימות הן כאלה. יש הנאות של איפה אתה חוגג? בקניון. עם המשפחה, נכון? רוב הציבור בעולם הערבי, לאן אתה הולך לחגוג? למסעדה, בקניון. נכון? זה צורת החוויה. לא משהו יצירתי, אלא היצירתי זה איזה מסעדה הולכים היום. אוקיי? מאוד נדיר שמישהו ממציא משהו אחר מזה. איזה עוד הנאות יש לנו? אז יש הכל, יש רשימה, יש קטלוגים שלמים היום באינטרנט. אתה יכול, יש הנאה, יש בתי מלון עם רעיון. יש ספינות של קרוז, הפלגה עם רעיון של אינדיאנים וויקינגים וכאלה, וכזה וכזה, כמו בר מצווה. יש בר מצווה סופרמן, יש בר מצווה... מצד אחד, מצד שני, הסרטים השוברי קופות הגדולים עוסקים במישהו שהלך ברחוב, קיבל איזשהו ברק, ופתאום הוא נהיה סופרמן, יש לו כוחות על. איך בתוך עולם כל כך שמרני מבחינת הדמיון והיצירתיות, שהכל חומר, פתאום הרי פוטר וסופרמן וכל מיני מרוול וכו', כל מיני דברים מהסוג הזה שזה פשוט הזוי, כמה שזה מצוץ מהאצבע, שוברי קופות. כי באיזשהו מקום אנשים רוצים לברוח מהעולם הרציונלי שלהם. שהרופא שלהם רציונלי, והמורה שלהם רציונלי, והבוס שלהם רציונלי, והחיים שלהם רציונלי, והכל נורא רציונלי. אתה חייב לברוח למקום הלא רציונלי כי אתה נחנק. כי לא נולדת להיות שבוי בתוך זה. וזה מה שאנחנו רואים פה. כלומר, האדם חייב, כדי שהוא יגיע למימוש עצמי, הוא חייב את המקום הזה של ההתגלות הרוחנית. למה אנשים משלמים הון תועפות כדי לקבל איזה חוויה כזאת בהודו או לא יודע איפה? לכל מיני אנשים מוכנים לשלם הון תועפות כדי ללכת לאיזשהו סמינר בודיסטי, זה לא יודע מה, רק תקרא לזה שם משהו מיסטי, ואנשים נוהרים לשם כמו... שאין, כי זה סוף העולם, כי זה סוף, בשבילה הם סוף העולם, להיות חנוק כל הזמן עם, עם הריבועים האלה, עם הקופסאות האלה. אתה חייב לצאת למימד השמיני.
בלי המימד השמיני, בלי ההתעלות הזאת, בלי להגיע למקום של העד לא ידע, של להשיל את כל ההיגיון ולהתחבר למקום ששם אין היגיון. אבל יש שם התעלות, יש שם התחברות, יש שם שמחת חיים, יש שם תחושה של הגשמה עצמית, וזה לא משהו שאתה יכול לרשום על נייר ולהביא לאמא שלך, הנה קיבלתי תואר. הנה השגתי הישג ועכשיו כולם ונתנו לי תעודה. סוג של התניות שהן די אפסיות. ולכן, כמו שאמרנו, הרוב הגדול של החברה שלנו, או שהיא גוססת, או שהיא מתמרדת והיא מחפשת את הריגוש שמחכה את המקור. זה אלכוהוליזם, וזה סמים, וזה על כל הסוגים שלהם. וזה ריגושים של ספורט אקסטרים, מה שקוראים לזה, וכן הלאה, וכל מיני, ובגידות ועניינים, והכל, זה רק דבר אחד. איך אנשים מנסים לשבור את הכלוב שהחינוך שלהם מביא אותם לשם. מה הבעיה? זה נדמה לך שאתה שובר את הכלוב, להפך, אתה רק מחזק את הכלוב. כי אחרי כל היי כזה יש ביי. כי כל אלה זה חיבור למצבים שמנסים לחכות את הדבר האמיתי, אבל זה אשליה, זה שקר. אז למה אנחנו צריכים עכשיו את ההמשך, שזה פרק י' פסוק י' א'? ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו, שאנחנו לומדים בארי, שנדב ואביהו היו הנשמות הגבוהות ביותר, שהתגלגלו אי פעם עלי אדמות שהן נקראות זיהרה אילאה, הזוהר העליון שהיה מעל אדם הראשון. ומה הם עושים? ויקחו איש מחתתו ויתנו בהן אש, וישימו עליה כתורת ויקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם וימותו לפני השם. כשאנחנו מסתכלים על הפירושים, למה הם עשו את מה שהם עשו? מה אומר לנו הזוהר? רש"י קודם כל, מה הוא אומר? ותצא אש, רבי אליעזר אומר, לא מתו בני אהרון, אלא על ידי שהורו הלכה בפני משה רבן. הם קבעו הלכה, כי מה הם עשו? הם הקריבו את הקטורת שנאמר בפרקים הקודמים, שזר לא יכול להקריב אותו. רק אהרון. נכון, הם הבנים של. אז מה אם אתם הבנים של? עוד לא קיבלתם את התפקיד. אז מה זה הורו ההלכה? הם בנו דרך חדשה. זה מה שכתוב. רבי ישמעאל אומר, שטויי יין נכנסו למקדש. רגע, תחליטו. מי צודק, רבי אליעזר או רבי ישמעאל? לא, הם בכלל לא. הם באו, הם היו שיקורים. חשבו שזה פורים. ואנחנו יודעים שיבוא פורים, שיבוא המשיח, הכל יהיה פורים, כל יום יהיה פורים. אין חוקים, אין עניינים, זהו. הם חשבו שכבר הגיע גמר התיקון. מה זה אומר הגיע גמר התיקון? לא צריך ללכת לפי החוקים. הם כל כך רצו להתחבר לאור העצום הזה, שהם רצו עם הקטורת. איך אנחנו יודעים? שאחר מיתתה נזהיר הנותרים שלא ייכנסו שטויי יין למקדש. למה הזהירו אחרי זה שכהנים לא ייכנסו שטויי יין למקדש? כי רצו להזהיר הם נכנסו שטויי יין, ולכן זה ההקשר בין הפסוקים הבאים. ויש עוד כל מיני סיפורים למה הם, מה אומר הזוהר? אם יש כל כך הרבה הסברים מה לא היה בסדר, כנראה שאף אחד מהם לא ממש קולע למטרה. ועדיין, אם אנחנו ננסה עכשיו הסבר למה הם עשו את הטעות שהם עשו, אנחנו, אני חושב, רובנו שמקשיבים עכשיו לדיון הזה, לא, אנחנו לא גלגול של הזיהרה, הילאה של אדם הראשון. ואל תדון את חב אחד שלא תגיע למקומו. אז למה צריכים להביא לי את הסיפור? פשוט מאוד. זוכרים ששאלנו קודם, למה אנחנו צריכים שיביאו לנו בהתחלה, אהרון יקריב את זה ויקריב את זה, והוא שם את הדם פה ועשה. למה צריך את כל הפירוט הזה? נורא פשוט. ישנו מאמר
פסוק שמשפט שרבי אשלג בעל הסולם חוזר עליו הרבה. כל שיכולתו להועיל, יכולתו להזיק. מה זה אומר? אם אתה רוצה להתחבר לאורות כל כך עצומים, ישנו תהליך. יש דרך לעשות את זה. כמו שאם אדם רוצה, הוא בנה בית, רוצה לקבל טופס 4. כדי לקבל טופס 4 וחיבור לחברת חשמל, מה אתה צריך? אתה צריך להראות שהבית בנוי לפי התקן של חשמל, נכון? למה? כי אם הבית לא מכוות לפי התקן, על ידי מהנדס חשמל מוצמח שפיקח על העבודה וגם בנה את התוכניות חשמל, אין סיכוי שחברת חשמל תחבר אותך. מדוע? כי זה מסכן אותך ואותם. מדוע? מכיוון שאתה משתמש בכוחות בעלי עוצמה כל כך גדולה. זה לא סוללה של 1.5 וולט. תחבר את הסוללה הזאת, את הפלוס והמינוס, מה יהיה? יהיה קצר. מישהו ישים לב לקצר? לא. זה יזרום ויזרום, הסוללה תקצר את עצמה תוך כמה שעות, לא יודע כמה זמן זה לוקח, וזה זהו. קרה אסון? הלכה הסוללה. לא מעבר לזה. אבל 220 וולט, זה כבר סיפור אחר. זה סכנת חיים. בית יכול לעלות באש, דירה עולה באש, זה יכול לעלות את כל הבניין. הבניין יכול לעלות את הבניינים השכנים. אם יש לך יער, חורש, אורנים ליד, וואו, זה יכול להתפשט על סביבות. היום יש שריפות ענק של אלפי קילומטרים מרובעים בעולם. הכל מתחיל ממה? ממישהו אחד שלא... לא... כלומר, זה שיש לאדם את הדחף להתחבר לאורות העליונים, זה לא פותר אותך מלעשות טופס 4. אתה חייב ללכת לפי החוקים. לפי החוקים והחוקים אתה צריך לבנות כלי. אתה צריך לבנות את הכלי. זה אי אפשר ככה, אני אקח איזה כדור ואני אתחבר להערה. הלו, יש לכם ביזיון. יש תיקון של התנקות והזדקחות, יש עניין של עבודה, יש עניין של בנייה של כלי, יש עניין של להרוויח את זה וכן הלאה. אתה רוצה אורות, אתה צריך כלים. איך אתה בונה את הכלים? למדנו בפורים, אתה רוצה לקבל 10, אתה צריך לתת 10. איך אתה עושה את זה? אתה חייב לעשות את העבודה. אי אפשר שבן אדם מצד אחד, אנשים מחפשים, אני רוצה לא לעבוד וכולי, לשבת באיזה ג'אבל, או באיזו ישיבה, ולהתחבר לחוכמות עליונות וכן הלאה. מה קורה לאנשים כאלה? יש במקרה הגרוע, לא קורה כלום. במקרה עוד יותר גרוע, הם נהיים מסתולים. כמו סמים. הם היי וביי, היי וביי. זה, אתה מתחבר לאורות, אבל אין לך כלים. כדי שיהיו כלים, אתה צריך לבנות כלים שלא חוזר, אתה צריך לעשות פעולות פיזיות של שירות לתת. השפעה. של השפעה, אתה חייב לעשות, להשתמש בגוף. למה קיבלנו גוף? אם היינו רוצים להיות בהי, לא היינו באים לתוך הגוף, עם כל ההפרעות של הגוף, כל מה, עכשיו הוא רעב, עכשיו הזה, עכשיו הוא דואג, עכשיו יש לו הפרעה כזאת, הפרעה חשמלית, הפרעה כימיקלית, לא אכלת את זה, לא אכלת את זה, אתה לא ישנת מספיק, מה צריך איזה רעש, עכשיו אני רוצה את זה, עכשיו אני רוצה את זה. עכשיו יש לי דחף מיני, עכשיו יש לי דחף של אגו. עכשיו יש לי דחף של שלטו, של שליטה טריטוריאלית, עכשיו יש לי דחף של תחרות חברתית. איזה בלגן, מי צריך את הדבר הזה? אז למה הנשמה באה לתוך הגוף? אתה צריך לבנות כלים. כשאתה לוקח את הגוף, ואתה עוקף עליו לשמש אותך לבנות את הכלים, איך אתה בונה את הכלים? שוב אני אחזור על זה, דבר מאוד פשוט, ששאלו את הבעל שם טוב, מתי מגיע המשיח? ומה אמר הבעל שם טוב? שכל אחד יעשה את העבודה שלו. במקום להיות עסוק, להיות קורבן, להיות מסכן, מה לא בסדר אצל הזולת, ולהיות רואה חשבון של כולם, וכן הלאה וכן הלאה, והשופט והמוציא לפועל, פשוט תעשה את העבודה שלך ותגרום עושר לאנשים בזה שהם צריכים אותך, אתה תעשה את מה שצריך. לא משנה אם אתה פקיד בבנק, או אתה קבלן, או שאתה שופט, עורך דין, לא, כל אחד. פשוט אתה עושה את העבודה שלך לפי התקן.
של הציפיות, שאנשים משלמים לך, פשוט תעשה את זה במסירות נפש. מה הגוף שלך אבל עושה? לא, בשביל מה? מגיע לו, מה אני צריך? הוא יריך אותך, הוא לא, דיברנו על זה כבר בשיעור שעבר. אתה לא עושה את זה, שאדם יגיד לך תודה, אתה עושה את זה כדי להתקרב אל בורא עולם. בזה שאתה עושה נחת רוח לבורא, בזה שאתה משבט את הגוף שלך, ולמרות שקשה לך וכואב לך, ואולי כואבת לך הרגל, הברך אולי, אולי בדיוק לוחץ לך בעין, ואתה מתגבר על כל התירוצים האלה, ואתה עושה את המקסימום כדי להיות שם בשביל מישהו אחר. אין עבודת השם יותר גדולה מזאת, לפי הבעל שם טוב. מה עשית? לקחת את הגוף, והפכת אותו לכלי של בנייה של מה? אור חוזר. עכשיו, יש לך אור כלים, אפשר להכניס אורות. אתה יכול להכניס את האורות. נתת עם כל הלב, בדבקות, בנאמנות, באהבה, בלי חשבונות. חיברת את כל העולמות, למדנו את זה בפרשת ויקרא. קירבת את כל האותיות של השם, את כל העולמות, ועכשיו השפע יכול לזרום. יש את התהליך, אתה צריך ללכת לפי התהליך. אי אפשר לוותר ולדלג על התהליך. של ההתנקות, של ההתחדשות, של של בניית הכלים וכן הלאה, של זה, התהליך זה הלכה. יש תהליך. לא עושים את זה ככה, עושים את זה ככה, ואתה לא יכול לזלזל בזה. אם אתה מזלזל בזה, מה קורה? תחבר את הבית שלך, תשחד את ה... לא יודע, את ה... את הביקורת של חברת חשמל, ותתחבר לחברת לרשת, או בצורה פיראטית, או עם שוחד. איך עבדנו עליהם? כן? ואתה שומע סיפור שמשפחה שלמה עלתה באש, בגלל שפשוט זה לא היה לפי התקן. קורה? קורה. אז מי עבד על מי? מי עבד על מי? עבדת על עצמך. אין קיצורי דרך. מצווה הבאה בעבירה? לא מצווה. לכן, מצד אחד, אדם חייב להקדיש מזמנו להיטהרות והתקדשות והתחברות לאורות. זה מדיטציה כל יום, זה אנה בכוח, זה קריאה בזוהר, זה להתחבר, זה סיפורי צדיקים, וכן הלאה, יש היום ז'אנר עצום של סיפורי צדיקים, ויש שירה של צדיקים, כל הדברים האלה. אם אתה לא מכניס את עצמך לזה באופן קבוע, אז כל המבול של הכלום שנמצא מסביב, אם זה עיתונים, ואם זה ספרות, ואם זה סרטים, ואם זה טלוויזיה, ואם זה אינטרנט וכן הלאה, זה מבול של מה? שטיפת מוח של כלום. מה זה כלום? לא מחבר אותך לשום דבר שמחבר אותך למטרה שלך או שלך, שהיא אותו רגע של התעלות, של וירה עליהם כבוד השם, שבו אתה מרגיש את ההתבשמות הזאת, שהאור הזה נכנס ואתה פתאום תופס שנכון, אני לא מבין את מה שקרה לי, אבל זה היה משהו. היה שווה את זה. אם לא ראיתני בכך, לא הייתי בכך. כל מה שעברתי הביא אותי למקום שבו אני מבין, הייתי צריך לעבור את זה. ולכן שאני נמצא עכשיו במקום הזה של ה... ואיך שכתוב בזוהר, אם לא באתי לעולם אלא בשביל הרגע הזה, היה כדאי. זה ממתק את הדינים, זה מביא את האורות, אבל אתה צריך את הכלים. אז אני מכיר בירושלים, יש המון שמחפשים את האורות, ומחפשים בישיבה כזאת או בישיבה כזאת, או בכל מיני, וזה, כל הדברים האלה. ניגש אליי איזה תלמיד שבוע, ואומר לי, אתה יודע, אני כבר כמה זמן בעבודה מאוד קשה, ועכשיו אני מבין מה שאמרת לי, שאי אפשר להתחבר רק לאורות. אתה חייב לבנות את הכלים, אתה חייב להכניס את העבודה הקשה, שבה אתה משתמש בגוף כדי לעשות משהו טוב למישהו אחר. בשביל זה יש לך את הגוף. ככה אתה בונה את האור חוזר, ככה אתה בונה את הכלים. ואי אפשר לעקוף את זה, הוא אומר רק עכשיו, אני סוף סוף מתחיל. הוא היה מתחבר לאורות והיה סובל, הוא היה נשרף. הוא היה נשרף. הוא והחברים שלו וכן הלאה, והייתי מזהיר אותו, אתה לא יכול, זה שורף אותך, כי אתה לא בונה כלים.
אתה כל מה נסוק לחפש את עצמך, זה אין דבר יותר אגואיסטי מזה. משל להיות עסוק כל הזמן, איך להיות בהיי. ברור, שאתה מגיע לסמים, אתה מגיע לאלכוהוליזם, אתה מגיע לכל מיני, אתה מנסה בכל מיני צורות, הכל מה נסוק לרוץ מאיזשהו ריטריט או איזשהו סדנה ביפן, ביוון, בהודו, בנפל וכן הלאה, ואתה קופץ ממקום למקום ואתה לא מבין למה זה האי שנהיה אחר כך בית ואחר כך עוד פעם, ואתה לא יודע לעשות את זה בבית. אתה לא יודע לעשות את זה איפה שאתה. זה הסיפור, איפה שאתה, תעשה את זה. וזה לשים מוזיקה של קדושה ולשמוח איתה ולרקוד איתה וכן הלאה, ולהתגבר על הגוף שאומר, מה, אני דביל, אני טיפש, אני ככה. מה, לימדו אותנו לשמוח בתיכון? בעממי? מה פתאום? אנחנו לא חברה שמלמדים אותה לשמוח. בדיוק ההפך. בדיוק ההפך, כל פעם מישהו שמח, מה אתה שמח? מה אתה שמח? מה, יוצאת 100 במבחן? מה אתה שמח? אני פה כדי להיות שמח. אם לא אשמח, אז מה אני אהיה? אז עכשיו, סוף סוף אני אשיג 100 במבחן, אני כבר לא יודע להיות שמח. לא, אז למה זה לא 100? היה שאלת בונוס, למה לא 105? תמיד תמצא איזה משהו. ומה עם המבחן הבא? למה אתה מחכה? למה אתה מחכה כדי להיות שמח? שמישהו יאשר לך סוף, זה ייתן לך תעודת, יש לך אישור להיות שמח. לא, אני לא צריך מאף אחד אישור. כדי שתהיה לי התגלות, אני לא צריך אישור מאף אחד, אני צריך לעשות את החיבור הזה לאינסוף, בכאן ובעכשיו. וזה מרפא את כל המחלות. וזה מרפא את כל הבעיות. וזה משחרר, ואז אתה מצליח להגיע לאותו מקום שאתה מבין, כן, אז רציתי כל החיים את זה ואת זה, והתפללתי וניסיתי וכן הלאה, אבל רגע, אתה מגיע לשום מקום, אבל לא קיבלתי את מה שביקשתי. אבל לא הייתי צריך את זה. מה באמת רציתי? להיות שם מחובר אל האור, וכל פעם שהתפללתי וביקשתי ועשיתי מדיטציה הזה, הייתי מחובר לאור. וואו, איזו תקופה מדהימה אני עברתי. להגיע לאותו מקום שאתה מבין שהחיבור אל האור זה המטרה. זה לא האמצעי. זה המטרה. איך אתה יודע שהגעת לזה, פתאום אתה מסוגל להגיד, רגע, זה לא השגתי, כי זה לא צריך לבוא. ואם זה צריך לבוא, זה יבוא מחר, ואם לא מחר, אז מחרתיים, ואם זה לא צריך, זה לא יבוא. כי מה שחשוב זה אותה התגלות. איך אני יודע? כל התורה כולה על רגל אחת זה, ואהבת לך כמוך. כשבן אדם יש לו התגלות, איך אתה יודע שיש לך התגלות? אתה באמת אוהב את כולם. גם את אלה שלא מגיע להם. אבל כשאתה אוהב את כולם, אתה אוהב גם את אלה שלא מגיע להם. למה? כי אתה לא מבין שאף אחד לא מינה אותך להיות רואה חשבון של בורא עולם. שבורא עולם יעשה את החשבון. אבל גם האחים שלי והשותפים שלי והחברים שלי לדרך וכן הלאה, גם אם הם לא הגיעו, הם עדיין אחים שלי ושותפים שלי. ולהתחיל לעשות להם חשבונות, שאתה לא מקבל משכורת הזה בתור רואה חשבון, מה, להפך, זה הרבה יותר כיף לאהוב את כולם מאשר לעשות להם חשבונות, נכון? הרבה יותר כיף. הרבה יותר זה שחרור שאין, זה להיות חופשי בארצנו. זה להיות חופשי, זה המדרג השמיני. שאתה חופשי ומאושר, שאתה עייף ורצוץ, אבל מרוצה. זה אותו מקום שאין שם הסבר, אין שם הבנה, מה שדיברנו עליו בפרשה הקודמת, פרשת צו, אין שם לא השגה ולא ידיעה, אבל כשאתה מגיע לשם, אתה יודע שאתה במקום הנכון. ואתה לא צריך שום הסברים, ואם מישהו יתחיל להגיד לך, אבל מה עם זה ומה עם זה, ואתה מסתכל עליו בסוג של אהבה מעולה ברחמים, של יום אחד אתה תגיע. ולשמחתי, איני יכול להשתצף בצערך, שהרב השלג אמר לאיזה קרוב משפחה, שמאוד הצטער לשמוע שהרב השלג מלמד קבלה, והרב השלג אומר לו, שמחתי, איני יכול להשתתף בצערך. תשמע, אני רואה שאתה מצטער, אבל אני לא...
אני לא מוכן להשתתף בצער הזה, כי אני מאוד שמח. ולמה שאני אשתתף בצער? לא, אבל אתה צריך לרדת איתו. לא, שהוא יעלה אליי. לא רוצה, אני יוריד לו סולם. אבל שאני ירד לזבר שהוא נמצא, למה? שהוא יבוא אליי, איפה שאני נמצא, נורא כיף שם. למה צריך לרדת אליו לזבר? לא חייב. סוג של מוסכמה חברתית. זה סוג של תת מודע, שאם אתה נורא סובל, אז כנראה שזה עוזר לו. לא, זה לא עוזר לו. אם מישהו קורבן, ועכשיו אתה נהיה גם קורבן, זה עכשיו עוזר לקורבן השני? צרת רבים, נחמת? טיפשים. טיפשים, יפה מאוד. לא רק זה, שערי הקדוש אומר, אסור בשום פנים, וזה גמרא דרך אגב, אסור בשום פנים ואופן לרחם על טיפשים. למה? כשאתה מרחם על טיפשים, אתה שולח כסף טוב אחרי כסף רע. אתה שולח אנרגיה חיובית למקום של אנרגיה, זה רק מזין, זה מזין את המחלה שלהם. זה ככה הרי מסביר את זה, אבל הגמרא אומרת, אסור בשום פנים ואופן לרחם על טיפשים. הבן אדם נכנס למקום שהוא עשה את עצמו מסכן, בזה שהוא עבר על כל החוקים והכללים, ושבר את כל המוסכמות וכן הלאה, הוא מסכן, מה זה יעזור לו שאתה תרחם עליו? אתה יכול להגיד לו, יאללה, יאללה, היידה, תקום, בוא תצרף. לא, העולם מוזר, העולם מר, העולם, כן, התולעת שחיה בתוך הצנון, היא פתוחה שכל העולם הוא קשה וקר ומר, נכון? ומה, לשבת איתה בצנון ולבכות זה יעזור לה? כן? להפך, אתה מכניס לו עכשיו אנרגיה לתוך הקליפה שלו. אסור. שום פנים ואופן אסור. אתה צריך לשמח אותו. מה, זה לא יפה? הבן אדם בצער? לא, לשמח אותו, לעודד אותו, להעיר אותו, לתת לו דוגמה וכו'. הוא שנא אותך על זה. כן, עד שהוא יאהב אותך בזה שהוא סוף סוף, אף אחד לא ישתף פעולה איתו, יקום על הרגליים. אבל אם כולם יעשו לו פוצי למוצי לבי, ויתנו לו תרודות הוקרה על זה שהוא קורבן והוא מסכן, מה יצא מזה? הוא עוד מרוויח מזה שהוא מסכן. הוא הופך את זה למקצוע. יש אנשים שמתפרנסים במסכנות. מה עזרנו להם? שלחנו לשם אנרגיה שמזינה את הקליפה שלהם. אתה רוצה לא להיות מסכן? אתה צריך לעבוד על זה. אתה צריך להילחם בזה, אתה צריך לקום ולעשות את המדיטציה ולעשות את התפילה ולקח את הגוף שלך ולהזיז אותו ולהרקיד אותו ולהפוך אותו לכלי של עשייה למען. אין דרך אחרת, זה ההלכה, זה החוקים, זה התהליך. כשאדם מגיע לזה והוא מתחיל והוא מגיע לאותו מקום, נכון שהמקום הזה הוא לא מובן ולא נודע ולא מושג, אבל כל אחד מאיתנו נולד כדי להגיע לנקודה הזאת של אותו ביסום, שהכל מתוק, הכל נהדר, גם מה שעברתי. והרב השלג אומר, הוא מסביר, כל הגמרא מדברת על זה. אתה חייב לרצות את זה, להתמקד בזה, להאמין שאתה צריך את זה, להאמין שאתה רוצה את זה, שכל מה שאתה עושה מופנה לכיוון הזה, זה לא יקרה לבד. ואם אתה עושה איזשהו דבר, ואתה מרגיש שאתה מתרחק מהמקום הזה, אז תעשה את זה אחרת. תלמד משהו אחר, תקרא, תקיף את עצמך באנשים, בספרים, בסרטים, במוזיקה, שכל אלה עושים לך שטיפת מוח חיובית, לחזק את האמונה בזה, לחזק את ההתמקדות בזה, שזה מי ומה שאני רוצה להשיג. לבד זה לא יקרה. ומה שקורה שגם אם אתה לא עושה את זה, המצב הולך ומחמיר. למה? יש אורות מקיפים שלוחצים, וזה שהכלי הוא קטן, או שאין כלי, זה כואב. ואז אתה מאשים את כל העולם, ואתה מסכן, ואתה קורבן, ואתה אפס, ואתה ככה, ואתה לא מוצלח, ואתה משקיע המון, ואתה נניח רעב נורא, ואתה משקיע, ואתה עושה המון כסף. או עשית את זה, ועשית את זה, ועשית את זה, ואתה לא מבין למה. עדיין אין לך מילוי. ואתה רואה את זה בשיא. של התקרה, של פירמידות ההצלחה בכל מיני מקומות. בסוף הם מגיעים לשיא, והם נופלים לתוך ההרס העצמי של סמים ושכרות וכן הלאה וכן הלאה. למה?
עשיתי הכל. אני על גג העולם. אני נחשב עכשיו סלבריטי, אני עכשיו בתחום שלי נחשב, ואין לי, הכל, הכל רמאות, הכל שקרנות. כי זה הכל מסביב. אין פה טיפה של התגלות אמיתית של אור הבריאה. כי לא הלכתי לפי הכללים. זאת העבודה שלנו, זאת הקריאת כיוון שלנו, זה הייעוד שלנו. וכל העניין זה איך לטהר את המחשבה, את המעשה, וזה, ואם אתה מתמקד בזה ועובד על ההתמקדות, אתה תגיע בסוף. כי זה, בשביל זה נולדנו. אז בהצלחה לכולנו, יש עוד כמה תחנות בדרך הזאת, ותודה רבה. תודה רבה.